היי חברים, ואיזה כיף שחזרתם אלינו לתוכנית שלנו, ישראל בידור שואו. את שמה לב שאני ממש באובר התרגשות. אני יודעת, אולי זה בגלל שמרגי מגיע לכאן היום. אם הוא היה מגיע עם נועה, הייתי יותר מתרגשת, אבל לא יודעת, משהו בווי, משהו בלוק, בווייד. בטבעת חברות שלנו. בטבעת חברות שלנו. אבל אנא, נצחה אותו באות. דברי עם פלג. למרות שהוא ידבר איתי קודם, אני אסביר לו צורה, קראת וכל מה שצריך. טוב, בואי נמשיך. חברים, היום אתם לא תאמינו איזה שואו מחכה לכם. מרגי כבר באולפן שלנו, אולי כדאי לא, שנייה, רגע לפני שעוברים לרעיון שלי עם מרגי, אם אתם רוצים שבת זוגתו, הראשונה לשמה, המלכה האם, הכוכבת הבלתי נורמלת, נועה קירל, תגיע לאולפן שלנו. זה יקרה רק אם יהיו לנו 110,000 מנויים לערוץ. אז חברים, זה בדיוק הזמן עכשיו, ממש עכשיו, ללחוץ על הפעמון, לתת בלייק ולעשות לנו סאב. נכון. היי! קורה. מה קורה? בסדר, גמור. איך אתה? וואלה. הגענו לך אחלה לוקיישן. לי מרגיש שאתה קצת מתרגש. למה, לרעיון? מה זאת אומרת? זה חתיכת מעמד, בריכת כדורים, ישראל בידור, ירדן ויזל. לא רגיל, זה אני יכול להגיד. נכון, לגמרי. טוב, אז קורונה. בטוח אתה מתגעגע להופעות ולשיר ולקהל, ויצא לך באמת בתקופה האחרונה גם לעשות פרויקט חדש. כולנו ראינו צעד חדש שלך, אפשר להגיד. בוא נדבר על זה קצת. על הסוקלט סשן סשן. סוקלט סשן סשן. סוקלט סשן סשן. כן, דפנטלי. זה הכי חול דרך אגב, אבל תכף גם נדבר על חול. תשמעי, זה דרך הכי כיפית והכי נכונה שאני מוצא בתקופה האחרונה להגיע לקהל. פשוט להופיע בלייב, במצלמות. איפה באמת ככה בשנים האחרונות היה רגע שבכל זאת עצרת ואמרת לעצמך, וואו, אוקיי, זה מטורף מה שקורה פה. אני לא חושב שזה רגע בגלל איזה פרויקט או משהו שעשיתי, כאילו, שבגלל לא עצרתי לחשוב, אבל מדי פעם אני כזה, כאילו עוברת לי המחשבה מהר רגע, אני מתרגש ואז ממשיך הלאה. אבל אני לא נעצר יותר מדי על זה. אולי באמת לרעה, אולי לטובה. אני לא יודע באמת להגיד אם זה טוב או לא, אבל זה האמת. אז אולי דווקא זה הסוד להצלחה, לא בעצם לשים לב לכל הרעשי רקע ולכוכבנות ולכל הבלגן, אלא להתמקד במי שאתה. כן, תשמעי, זה פשוט בעיקר העיקר. זאת אומרת, לזכור מאיפה אתה הגעת, למה אתה עושה את מה שאתה עושה. אין דבר שיותר מרגש אותי לא יודע, מהקהל שלי בכללי, מתגובות נגיד על PPS עכשיו. כן. שכאילו האנשים נטרפים, מכל הגילאים. לא משנה באיזה גיל, גם זה ילדים סופר קטנים, עד בני נוער, עד אנשים בני 20-30, עד ל... כן, בטח. עד להורים, כאילו. אז באמת נדבר על זה, עשית לי בילדאפ מדהים לשאלה הבאה שלי. PPS, תפקיד משחק ראשי, אתה בעצם כמובן לצד שחקנים מדהימים, מחזיק חלק נכבד, אפילו מאוד מאוד, הכי גדול בסדרה. איך היו הצילומים? עוד פעם, לצל הקורונה. זה היה מאוד מלמד בשבילי. כן. זאת אומרת, אני לגמרי באתי לזה במקום של ללמוד. אני תמיד אהבתי לשחק, תמיד ידעתי שאני אעסוק בזה מתישהו. לעולם לא חשבתי שזה יהיה בתפקיד ראשי בסדרה שכתובה עליי. כן. אבל... זה מדהים. אבל כן. זה מדהים, וזה גם חושף אותך באמת, כמו שאמרת, לקהלים חדשים. טוב, משפט על חול, אז באמת תספר לנו איפה זה עומד. אתה מכוון בחול יותר למוזיקה, יותר למשחק? לא, למוזיקה. למוזיקה? תמיד זה מוזיקה. לא, כי גם ב... למה לא משחק? הוכח, אבל, כן, למה אבל לא? מוזיקה זה הבסיס, כאילו, זאת אומרת, אני רוצה להגיע למוזיקה שלי לכמה שיותר אנשים בעולם. כן. שזה אומר גם הארץ וגם חול. חול נראה לי זה הדרך הכי טובה להגיע לכל העולם. כן, אז באמת מתי יוצא שיר חדש? מאוד מאוד בקרוב. מה זה בקרוב? אנחנו כולנו מחכים כבר הרבה זמן. האמת שאני הרבה באולפן, במיוחד בתקופה האחרונה ש... קורונה. מה אפשר לעשות. נכון. אבל גם אם היה אפשר לעשות, הייתי באולפן. כן. ויש המון המון דברים שאני... מתוכם מוציא את הדברים שאני הכי מחובר אליהם, ובקרוב הולך להיות הרבה דברים. יש הרבה לצפות גם בזה. טוב, אנחנו ממש מחכים. כן. יונתן, אז תמשיך לעשות חייל במשחק, וכמובן שבשירה, ותמשיך לתת לנו יצירות ודברים חדשים ומדהימים שעוד לא ראינו. טוב, אז נעבור לאתגר שהכנו לך? וואו, יש אתגרים. יש אתגרים, אז יאללה, נעבור לאתגר.
טוב, אז יונתן, כמו שאתה שם לב, אם אתה צופה בפרקים, יום אחד אני מלצרית, יום אחד אני נערת הגלגל, יום אחד אני כדור. היום את. מי אני? היום אני נערת הגלגל. נערת הגלגל. כן, שמת לב, יש פה גלגל, אני הנערה, אני אסובב אותו, וככה זה יהפוך אותי לנערת הגלגל. אז בעצם יש פה, כמו שאתה רואה, כל מיני משימות ואתגרים, כמו לעבוד על ריף נמן, להראות תמונה אחרונה, לשיר את שיר הנושא של פוקימון, מכיר? לא. פוקימון. ידידם, אתה לא מכיר את השיר? לא מכיר, אבל ברגע שזה יצא, אני אשיר. תננה, תננה, פוקימון, אני אעזור לך עם זה. פרי סטייל, להתקשר לנועה ולהגיד לו תודה על הפרחים. איך היא תגיב? כי היא בכלל לא שלחה לו פרחים, זה יכול להיות מעניין. להתקשר למפקדת, לשיר את שיר הנושא של מואנה, להגיד הלם, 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 מוגזם. אתה יכול לעשות את זה גם בלי הגלגל, תגיד. הלם, הלם, הלם. אבל מוגזם. מוגזם. הלם, הלם, הלם. טוב, סבבה. חשבתי להגיד הלם, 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 מוגזם. יפה. אתה רואה? זה הגדלת ראש. אין, השנינות של מרגי זה משהו. טוב, אז אני אסובב ושיהיה לנו בהצלחה. אוקיי. להראות את התמונה האחרונה שצילמת בטלפון. מעניין, אתה מצלם תמונות בטלפון? ברור, מי לא? בוא נראה, באמת מי לא. אז בוא נראה מה צילמת, התמונה האחרונה, אבל אמינות, לא, לא, לא לגעת בכלום. אני רוצה לראות שזה באמת אחרון. קדוש, בוא אלינו. בוא נראה. זה תמונה פה בשירותים. רגע, אם אני מזהה, זה ממש פה בישראל בידור. פה בשירותים. גאוני, האמת ברמה של פוסט. טוב, אז רגע, לפני שאתה מעלה פוסט, באמת הנה, עשית עכשיו סשן של תמונות כאן בישראל בידור. איך אתה בוחר את התמונה? אתה מעצב אותה, מסמן בלבבות למועדפים? תגלה לנו מה אתה עושה לפני שהפוסט עולה. לבבות זה א' ב', חבר'ה. הלבבות במועדפים זה בסיסי. אבל נראה לי זה כזה, את יודעת. בגדול זה די מה שבא לי כזה, זה לא... אין יותר מדי מחשבה על זה, אני חושב שלא צריך להיות גם, אני דואג שלא תהיה מחשבה על זה. כן. מעלה מה שבא לי. לא, אני יכולה להגיד לך מהצד שלי שאני נגיד מצטלמת 100 תמונות, בוחרת 5 תמונות, שולחת לאן זיבי, מאשרת לי 3, עכשיו נשארתי עם 3, שולחת לאימא שלי, בסוף בוחרת את האחת והיחידה, היא עוברת בסנאפספיד, בווסקו A4, ואז היא עולה. גם בתוך האינסטגרם לא סיימתי, יש לי ברייטנס, יש לי סיטרואשן, יש לי את זה, יש מלא דברים. אז מה אצלך, נגיד, אתה מתייעץ עם אנשים? זה יותר... טק ועולה. כן, כשאתה מרגי עדיף בלי פילטר. כשאתה נערת הגלגל, לפעמים צריך לשדרג קצת. נערת הגלגל. טוב, חייב משפט אחרון לדבר על הסטיילינג שלך, מה קורה, מי ילביש אותך היום? אני. אתה לבשת את עצמך? מצחיק. לא, מצחיק שאבא שלך צוחק מהצד, כי אתה לבוש סטייל ברמות. מה זאת אומרת? זה סטייל, זה שיק עולם. תאר לי את הארון שלך. נכנסתי לארון של מרגי, מה אני רואה? בלגן, מסודר. לא, בלגן. בלגן? כן. וואו. קולבים, מקופלים, איך הארון נראה, תאר לי אותו. לא, תראי, זה כזה חצי-חצי, כי יש חלק שכן היה לי כוח לקפל, אבל זה לא אומר שהוא מסודר. לא, הרוב, אתה אומר הרוב בבלגן. כן, הרוב בבלגן. וכן, ואני בדרך כלל, את יודעת, מתלבש לבד. אני אוהב שתף פעולה, אבל עם אנשים, נגיד, אני אוהב שתף פעולה עם איתי בצללי. נכון, שהוא סטייל. שאני חולה עליו. ברור. וגם עם עוד אנשים. שהם מוכשרים ואני אוהב אותם מאוד, אבל בגדול זה תמיד אני. מרגי, תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה לך. אתה מקסים ומהמם, ולא יצא לך להתקשר לנועה להגיד לה תודה על הפרחים. אז תגיד לה תודה על מישהי. מה יש בזה? אין על נועה לך. אז אנה, אייטם הבא מוקדש שלייך בתור מישהי שגדלה בנתניה. ככה נתניה, הכל בכיכרות. טוב, אז כמו שאת כמוני, אוהדת של הפיג'מות, את יודעת שטל מוסרי השתתף בפרק בפיג'מות, אבל האם ידעת שטל מוסרי יצא עם מישהי מכוכבות הפיג'מות? אני רק מקווה שלא ברכה השכנה. קרוב מאוד, שכנה אחרת. גללנו ומצאנו שטל מוסרי וימית סול יצאו לתקופה קצרה, כן, כן, אי שם, בתחילת שנות ה-2000. לא, לא, אני בהלם. שמי, היה שם בפיג'מות יותר רומני מבית האח הגדול. לגמרי. טוב, ואם כבר זוגיות ירדן... רגע, את משיקה עכשיו זוגיות חדשה? נו, באמת, שאני... נראה לך שהייתי משיקה זוגיות לא, לפני לא. שאני מספרת לך. נכון. שימי לב למי יש זוגיות חדשה. למי? בן אל תבורי. ראיתי את הסטורי שאלינו, הוא חגג ליום הולדת מושקעת בטירוף. נכון, אבל את מכירה אותי, ברגע שראיתי את הסטורי, הייתי חייבת לברר מי זאת. אז גללתי וגללתי וגללתי ומצאתי סרטון שאפשר לומר, יעשה לכם חמים. כי קצת קר היום בכל זאת. מוכנה? מוכנה, חבל שאין לי כיסא, הייתי יושבת. וואו. זה שווה. וואו, ברמות. אין, הוא מביא שוות, בואי. שיבי, טוב, שיהיה לכם המון בהצלחה ביחד. טוב, נגיע החלק האהוב עליי במהדורה. הטיפ היומי? עדיין לא, אבל אני רוצה להראות לך איך כוכב האח הגדול שכולנו אוהבים היה נראה פעם. את מוכנה? מוכנה. אז קבלי את מלך הרמזורים, ליאור חלפון בנעוריו, הוא היה חתיך מאוד. וואי, אני חולה על איצקו, אין. אין, אין, אין על איצקו.
אם כבר פתחת בתמונות עבר, קבלי מה אני גללתי ומצאתי, אז קבלו את תום חיימוב כשהיה בגיל של גל גברם. אלם. טוב, מעניין אם גל הייתה מקבלת אותו ככה עם כל הפריזורה של השערה. נראה לי שכן, הוא עדיין חתיך. כן. אז כמו שכבר אמרנו, בכל יום נביא לכם את הטיפים הכי שווים מהסלבס הכי חמים, והנה הטיפ של היום. טוב, אז הטיפ שלי לסגר זה באמת קודם כל לעשות חשבון נפש עם עצמך. ממש לשבת, לעשות דייט עם עצמך, עם כוס יין, מחברת, ולהעלות על הכתב את כל הדברים שהיית רוצה לממש, כל מה שהיית רוצה לעשות ועדיין לא עשית. אני לצורך העניין החלטתי להתחיל ללמוד נטורופתיה, זה אומנם 4 שנים ואני בשנה הראשונה, אבל זה ללא ספק אחד הדברים שהכי ממלאים אותי. ונותנים לי זריקת מוטיבציה גם להרבה דברים אחרים, אז זה אני. ואולי גם למצוא לכם איזה חבר קטן שיערך לכם חברה. אימצתי בהחלט, ותודה רבה לכם חברים שהייתם איתנו בעוד תוכנית של ישראל וידאו שואו. רגע, אם אתם רוצים לדעת מי האורחים הבאים שלנו, כמובן שזה מופיע בסטורי שלנו ביוטיוב, ואל תשכחו ללחוץ על הפעמון ולהירשם כמנויים, ואנחנו אוהבות אתכם. אז יאללה. ביי. ביי ביי.